ביום שישי חזרנו רעייתי ואני מביקור מדיני היסטורי באומן. אני נפגשתי שם עם מנהיג אומן, הסולטן קבוס בן סעיד, אדם מאוד מנוסה ומאוד מרשים. זהו ביקור ראשון רשמי של ישראל באומן מזה 22 שנים. והביקור הזה מגיע על רקע מאמצים מדיניים שאני מקדם בשנים האחרונות מול מדינות ערב. בפגישה אנחנו דנו, פגישה ארוכה, דנו בהרחבה באתגרים העומדים בפני המזרח התיכון, ואלה היו שיחות חשובות מאוד גם למדינת ישראל ושיחות חשובות מאוד לביטחון ישראל. יהיו עוד. אנחנו אחרי סוף שבוע של תקיפות של חיל האוויר בעזה. אתמול שמענו כביכול על אולטימטום מצד החמאס לישראל. בשום שלב ישראל לא תקבל שום אולטימטום מהחמאס. ישראל תמשיך לפעול לפי האינטרס הישראלי ולמען ביטחון ישראל בלבד.